שלנו לחיות את פרשת השבוע, כלומר לחיות את אותה הרגשה כמו שיש בחיי שרה, שיש בה חוץ מהשיח גם את היכולת לחוש, כן? את אותה חישה של התהוות, של הוויה. אנחנו צריכים אני הייתי מכנה אותה כמו פרשה של דברים הסמויים מן העין. כי בעצם על הפתיחה הזו של שמונה בעזרת הזוהר בעצם את השורש של שרה, של מאה ברכות, זאת אומרת של היכולת להמשיך אל העולם כשכינה עליונה ושכינה תחתונה, את הכוחות, שזה נרשם במאה שלה ועשרים, שהשורש הוא ערך אנפין, כן? של המאה. ואיך בעשרים מתגלם היחס של אבא ואמא, זאת אומרת, פרצופי בינה, פרצופי ערך אנפין באצילות, זאת אומרת, עד שבע שנים, שזה כל השינויים הנספרים בכל הספירות, מכל הספירות התחתונות. אז אנחנו יכולים לראות שיש משהו בחיי שרה, ביכולת לחוש, לשרת, להרגיש, במיוחד דרך הנוקבה, זאת אומרת, דרך הכלי, שהוא מקיף הכל. כיוון שאנחנו יודעים שהכל הולך אחרי הפתיחה, ויש תוקף לסיום, זה מאוד מעניין לראות, שחיי שרה מסתיימים בהסתלקותה, כמובן סמוך לפרשת העקדה, ולא בכדי. זאת אומרת, איזו מין סמיכות של מערכת היחסים של שרה עם השמאל, עם יצחק. אבל באמת הפרשה הזו כולה מדברת יותר על התוצאה של ההכרה המתעוררת באברהם, בחסד, כתוצאה מן העקדה. מה נעקד אצלו ועורר אותו. אבל עניין נוסף שאני רוצה להצביע עליו זה שפרשת חיי שרה מסתיימת בתולדות ישמעאל. זאת אומרת, בסיפור על אלה תולדות ישמעאל, כדי להקשיב היטב. סוף הפרשה, אלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה לאברהם. זאת אומרת, שהיחס של שרה לישמעאל, דרך המקור שלו, שהוא הגר, שייך לשרה. כי שפחת שרה, זאת אומרת, אותו כוח, שאנחנו עכשיו מדברים על כל התיקונים של שבע ספירות תחתונות, okay? שאנחנו יודעים שגם המדרש וגם הזוהר, כשהם מסתכלים על ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה, זה מיוחס לאגר שבעצם כתורה זה קשורה. קשורה לכל המהלך הזה של האבות, כלומר של אותם שורשים, סיבות, שחלקם הם גלויים, כאילו מעשי האבות הם יותר מסופרים, הם יותר בגילוי, ומעשי האימהות, למרות שהן מוזכרות, הם תמיד הרבה יותר סמויים. אוקיי? אנחנו יכולים להבין את זה מאותה מערכת שאחרי השבירה, הפרצוף הזה שנקרא בון, שהוא פרצוף הנוקבה, הופך מסיבה למניע
של שפחות או יותר מברר, משלים את כל פרצופי התיקון באצילות, אבל לא בפעולה הגלויה שלהם, כי אנחנו קוראים למשל לפרצוף ערך אנפין, בשם הדחר שלו. למרות שאנחנו יודעים שהנוקבה של ערך אנפין, שזה החאפ, כן, זה כלי הקבלה המתוקנים של כתר דעולם ייקודים. זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר שחיי שרה מנסים לספר לנו, זאת אומרת לגלות לנו, את חשיבות התהליכים הסמויים מן העין. וזה מאוד, מאוד מבקש את תשומת הלב שלנו בכמה נקודות שעליהם אני רוצה להתייחס. אחד הוא הסיפור הזה של לאחר ששרה נפטרת כמו תגובה, ולאו דווקא תגובה, בוא נאמר, כמו שהיינו קוראים את זה בעולם הנפש, שלילית להקדה, אלא כמו שאם יוצא איזשהו חוק ואיזשהו דין, יש משהו שצריך באותה רמת הכרה, שזה לא העיל, לקרב את עצמו לאותו מקום שממנו יצא האפשרות הזו, נגיד, של מסירת נפש. אז המקום הזה שבו הפרשה הזו מתחילה ומספרת לנו על ההסתלקות של כוח כל כך עצום כמו שרה, מביאה לנו לזה, מביאה את אברהם למקום שבו הוא מבין שהיה חיבור של כל ארבעת היסודות, כן, ותמץ שרה בקריית ארבע. כלומר, אני עכשיו לוקחת את זה, היא לא הייתה בבאר שבע. כאילו במקום הנביאה הטבעית שלה. היא הולכת למקום שבו בעצם היא מסמנת את המקום שאותו יהיה צריך לרכוש, אותו יהיה צריך למצוא, כמקום שבו הזרע הזה של מערכת היחסים של כלי ואור, של תחר ונוקבה, יגיע לאיזושהי שלמות. ותמה הצרה בקריית ארבע זו בחירתה, היא חברון. זאת אומרת, במקום שבו יש אפשרות של חיבור כזה, בארץ כנען, ואז בא אברהם. זאת אומרת, הוא הולך אחריה, הוא מקבל ממנה, מהכלי האולטימטיבי הזה שנקרא נוקבה, את הכיוון של מהם אפשרויות החיבור, מהם אפשרויות התיקון. אוקיי? ולכן, כשהוא בא ויבוא אברהם לספוד, אני חושב שזה פעם ראשונה שכמובן הפועל הזה מופיע, לספוד לשרה ולבכותה. ואז, כשהוא בהחלט מכיל את בתוכו, אז הוא יכול לומר, ויקום אברהם מעל פני מיתו, ואז הוא יכול לדבר אל כל בני חטא, לאמור, להגדיר את עצמו. להגדיר את עצמו לכל הדורות, גר ותושב אנוכי עמכם, למרות שאני נשיא, למרות שיש בכוחי לכפות, התהליך שכרגע אני הפנמתי דרך שרה, הוא המקום שאינו כופה.
או מקום שהוא ירושה של של חווה, אפילו דרך קין, שצריך לקנות את את הזכות על קניינים רוחניים. הם לא אוטומטיים, למרות שהבורא מבטיח לו את הארץ, עדיין יש שם המקום המאוד מאוד משמעותי ששרה מביאה אותו להכרה, שצריך את, שצריך את העבודה, שצריך את ה, להרוויח את זה מתוך התערות הדלתתא, מלמטה. Okay. אז ההכרה בנאמר, בירושה של שרה, מתבטאת באמת בעניין הזה של מערת המכפלה, שאנחנו יודעים שזה בעצם היישום של עליית הנוקבה לבינה והכפלתה. זאת אומרת, הנוקבה מקבלת כפילות בתוך האפיונים שלה, בתוך תכונותיה, ובינה מקבלת כפילות בתוך תכונותיה. זאת אומרת שבסופו של דבר שרה מקיימת את כל המעגל המרובע הזה של לקבל על מנת לקבל. שאנחנו יכולים לומר שבזה היא מכירה דרך היחס, או במקום של, של הטעות, תאונת התיקון שלה ביחס שלה לאגר. לקבל, זאת אומרת להשפיע על מנת לקבל, זה אותו מקום ששרה, בוא נאמר, מפנימה את השמאל דרך יצחק, ולא מצליחה לתקן את העצמאות שלו ביחס לחסדים. המקום הזה שבו אנחנו מדברים על להשפיע על מנת להשפיע, כלומר, זה אותו מקום שבו שרה מובילה את הגירות, מוכנה לשלם במידה מסוימת את המחירים של של אי ההבנה, של ההתפשטות, ולא עוצרת אותם גם בעניין מצרים ובעניין גרר, שהיא מוכנה באמת שאברהם יזכה בזכותה, אבל היא לא עומדת שם עדיין על מה צריך תיקון. אין שם, היא אילמת שם, אין שם דיבור שלה. עד שאנחנו מגיעים בעצם למה שצריכה כל נשמה או כל נוקבה שהיא נשמה בחיבור הזה שלה, בהטמעה של הדחר ונוקבה בשיתוף פעולה, לקבל על מנת להשפיע. Okay. איך זה מגיע לידי ביטוי? דווקא גם במקום שבו היא נטמנת, תומנת את הזרע הזה של כל ארבעת הדרגות האלה, קריית ארבע, שמחוברות יחד כדרך, כתהליך. חלק ממה ששרה מנסה להעביר לנו, זה שהחיפוש שלנו תמיד אחרי, בכל נקודה של שלמות, מחמיצה תהליך, את התהליך של התיקון. גם אם אנחנו אומרים, גם אם שרה מעידה על עצמה שהיא נכשלה, או אנחנו קוראים את העקדה ככישלון של אברהם, זה אף פעם לא כישלון ברוחניות, כי זה צורה של תיקון. Okay. ולכן אנחנו יכולים לפגוש את הפסוק הזה, ואברהם זקן בא בימים, וההוויה ברך את אברהם בכל. בכל נכנס לשם אצל המפרשים, במיוחד אצל חזל, ויכוח מאוד מוזר. אחד אומר זה, בכל זה בן, אחד אומר בכל זו בת, ודווקא החסידות מסתכלת על זה, וגם הזוהר מסתכלים על זה,
ואומרים, זאת אומרת, אם הוא ברך אותו בכל, ואנחנו יכולים לראות שבכל יש לנו גם את כל האותיות, חף בית האותיות, לכל חף בית האותיות, או לחף בית, אנחנו יודעים שהמכלול הזה של בכל נותן לנו את השם ההוויה של הנוקבה, שזה בון, אוקיי? חף ולמד, כן? זה 50, ובית, זה נון בית, או בון, שזה חוזר לתחילת המקום הזה שאנחנו מנסים לקרוא את שרה כמו פרצוף הנוקבה בכל הצורות, שהוא מופיע מתחילת הבריאה, מישיר תאב עד גמר התיקון, עד לעתיד לבוא. אוקיי? זה אומר שבכל נשמה צריך להיות בכל, זה האפשרות שניתנת לאברהם על ידי יצחק ושרה, זאת אומרת על ידי הגבורה, להיות גם וגם, להיות את שני הדברים, לא רק את החסד המתפשט ללא גבול, אלא גם את הגבורה העוקדת, זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות שבעצם גם החסד נעקד, אברהם נעקד, כדי להיות, כדי להביא ברכה. זאת אומרת, ברכה, אנחנו יודעים, הכלי של הברכה, אנחנו יודעים שנקרא שלום. כלומר, שחייב להיות שלום בין הדחר ונוקבה בכל נשמה, כדי שבאמת תהיה ברכה. אנחנו יכולים לראות את זה גם בריבוי אבבים שיש בפסוק הזה. ואברהם, זקן, בא בימים, זה כמו, הוא ממשיך את ההכרה הזו של שרה, שבכל יום ניתנת אפשרות כזו, ואפשר להטות, אי אפשר לקרוא מצב רוחני, תהליך רוחני, תיקון, רק מהדחר או רק מהנוקבה. אוקיי? אז ואברהם זקן בא בימים והוויה, אוקיי? אז יש לנו גם ואברהם שמחובר ליהובה, ברך את אברהם בכל. אוקיי? זאת אומרת, מה הדבר הראשון שהוא עושה מתוך הרגשת הברכה הזה, הוא סוף סוף לומד לדאוג, או לומד לשתף פעולה עם בנו, זאת אומרת עם הגבורה. הוא יודע שכרגע מתוך העקדה, כשהימין בעצם על ידי קו האמצע, כן, על ידי אותה כוח נוקבה שנקרא מסך דחיריק, מצליח לעשות שלום, זה בדרך כלל להוריד את הגר, זאת אומרת, זה מה שנקרא להקוד את השמאל, ששמאלו תחת לראשי. הימין חייב לבוא לחבק את התהליך הזה. והאופן שבו אנחנו פוגשים את זה, זה האופן שבו אברהם מבין שאחרי התהליך הזה של העקדה, חייבים לדאוג למשהו שיחבק וישלים את יצחק. צריך למצוא לו מקום זיווג שממנו הוא יוכל באמת להעיר. אוקיי? ואז אנחנו פוגשים את הסיפור בעצם של אליעזר עבד אברהם, יוצא לחפש את צורת החסד שכבר יהיה כלול בה גם דחר וגם נוקבה. איך זה מתבטא? זה מי שבעצם, מי שכלי, מי שתוכל לא רק להשקוט אותו, אלא גם את הגמלים. אנחנו רואים שהמוטיב של הגמל חוזר פה, כי זה הרגע זה רגע הבחינה. זה לא רק החסד הזה של מישהו צמא מגיע אל העין, ואתה משקה אותו בתורה, באותו דבר שאנחנו קוראים לו מקור חיים, אלא גם את הגמלים. והפגישה של רבקה ויצחק, שבא מבאר חי לחי רועי, בעצם היא נופלת מן הגמל.
אוקיי. אז יש פה איזה, גם כן איזה מין חיה, ככה שמעבירה את, את הסיפור, שקשורה לשאלה גם איך אנחנו, מה המשמעות של אדם הוא בהמת הושיע. אוקיי. מה מסמלים, מה מסמל לנו הזוהר שגמלים מסמלים בתוך העבודה שלנו? גמלים מסמנים, כמובן ככה רק מהצירוף המילולי, ברמה הראשונה, אם אנחנו רוצים, ברמה של מלכות, זה גמילות חסדים. אבל גמילות חסדים כלפי מה? הגמל הוא בעצם אומר לנו הזוהר, לא בפרשה הזו, כשמופיע לך גמל בחלום, כלומר, כשמופיע הצורה הזו, בשעה שנשמתך בעצם עולה ומקבלת גילוי שהוא לא מבורר, זה נקרא חלום. חלום הוא אחד מ-60 נבואה, ונבואה נובעת מהכוח הזה של הנוקבה. אז עכשיו אנחנו יכולים לראות למה בהסתלקות של הנוקבה, כשהיא משאירה את כוחה, מופיע אותה צורה, אותו כוח שנקרא הגמל. עכשיו תפרקו את זה מאיך שזה נראה לנו, כן? מהדימוי שיש לנו. זה בעצם רצון שהיה צריך למות, כלומר האורות היו צריכים להסתלק ממנו, אבל נעשה איתו חסד, והוא נשאר בחיים כדי ללוות את האפשרות של התיקון. זה המשמעות של גמל. אוקיי? זאת אומרת, עכשיו, אם החסד יכול להיכלל בדין של ההסתלקות ולכלול אותו, אז הוא משקה גמלים. אוקיי? זאת אומרת, רבקה ממשיכה את נאמר, צורת העבודה של שרה, מזהה את זה בתוך עצמה. אבל כשהיא פוגשת בעצם את את יצחק, את החוק הזה, את הקץ הזה, היא נופלת במידה מסוימת מהמדרגה הזו כדי להיכלל מחדש בשרה, אבל להיכלל בתוך האוהל הזה, כן? בתוך התפקיד הזה שצריך לעבור, היא צריכה לעבור הכרה ותיקון עצמה כדי להיות באמת ממשיכת הדרך הזו. אז אנחנו יכולים לראות איך היא ממשיכה את הדרך הזו, אנחנו נראה את זה בפרשה אחר כך, שמה שהיה בשרה בחיצוניות, כמו בכל דבר בנוקבה יש חיצוניות, פנימיות והאזור המחבר ביניהם. מה שהיה בשרה בחיצוניות, כלומר הגר שמגיע לתיקון בסוף הפרשה הזו, כאילו מופנם ברבקה. זאת אומרת, שני הבנים, שתי הצורות, יצאו, הפכו להיות מאחד פנימי ואחד חיצוני, לשתיהן פנימיות שרבקה צריכה לברר אותן כבר, תצטרך לברר אותן בתוך עצמה, כן, והתרוצצו בקרבה. אבל הבקול הזה הוא הסימן שלנו, שבקול זה אומר החיבור של השפעה וקבלה בכלי אחד שמאפשר ברכה לכל מערכת, לכל העולמות, לכל הנשמות שבתוכה. אבל יש נקודה נוספת שקשורה בסוף באמת בכתורה ובישמעאל, שחוזרת על אותו רעיון, אבל כאילו בעומק נוסף. תמיד לגבי כתורה, גם הזוהר וגם מפרשים מדברים, מיד מעלים את שלמה. את שלמה ואת הסיפור, כשהוא בא בימים שלמה, כשהיו לו 1,000 נשים, נשים היטו את לבבו. נכון? זה הסיפור. זה נראה, למה מביאים את זה? מביאים את זה
על כל המפרשים וגם הזוהר, על ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה כתורה. כאילו שירבה, אז היא התתה את ליבו. אז בדרך כלל הקריאה של זה היא קריאה של התרחקות, של להטות את הלב ולהרחיק אותו מהשפעה. אבל דווקא החסידות באה ואומרת, במיוחד הדור הראשון, רבי, גם הבעל שם טוב וגם הדור הראשון של אחיו, אומרים, להטות את ליבו, זה כמו, זה חוזר כאן. זה בא כמו להטות את הקד. זאת אומרת, היא מתה את ליבו לשלמות, להיות מסוגל לקבל בעל מנת להשפיע. זאת אומרת, ההטייה כאן היא לא שלילית. ההטייה היא להיות מסוגל לכלול את ההכלה, את הרגישות, את החסד שיש בצורך, בצורך שלך לקבל, לאפשר לעצמך לקבל, גם מבורא, גם מבני אדם אחרים, כי זה בעצם המקור שמאפשר לך שפע, ולא רק שמאפשר לך להעניק שפע, אלא מגלה לך את נקודת הענווה שבצורך לקבל. וזה משלים אותך, זאת אומרת שהטיית הלב, זה בעצם מה שעשה את שלמה שלם. כלומר, זה מה שנאמר, שלמה מלך שהשלום שלו. דווקא בשל הנשים, הוא נהיה מלך שהשלום שלו, שכלי נושא הברכה, הוא שלם דווקא בגלל הנשים שהיתו את ליבו לשלמות הזו של שני הפכים, של קבלה והשפעה. והיסוד של זה מתחיל בשרה. אז זה המעגל, זה הנתיב שרציתי שנסתכל עליו, שהוא לא מובן מאליו. ולכן אמרתי, כל אותם פקים קטנים של שנסתרים מהעין, כולל השיחה הזו שלכאורה מפורטת וקצת מייגעת של סיפור אליעזר והחזרה, שתמיד מוסברת על ידי שיפה שיחתם של עבדי אבות מבני אבות. אבל גם שם אנחנו צריכים לראות שיש שם איזו העברה של אותה רגישות שבעצם מלמדת אותנו על נגיעה עצמית. זאת אומרת, גם בחסד ללא גבול יש נגיעה עצמית, כי היא מביאה אותנו לגאווה לכאורה שאנחנו המקור של, של, של השפע. ורק הנקודה שמוכנה לקבל, שיכולה להכיל את שני ההפכים האלה, שמה אותנו, כאילו מדייקת את המקום שלנו כנברא. זה השלמות של השירה, של שירת חייה של שרה.